שלום חברים, השיעור של היום היה סיט ובסקט, הוא נראה בצורה הזאת, בתרגיל הראשון, אחת, שלוש, חמש, קורפלת, אחת, שלוש, חמש, ככה היה, אחת, חמש, סיט, פיבוט, שבע, ימינה, ספינים, חמש, שבע, לבית. התרגיל השני נראה בצורה הזאת, אחת, חמש, אחת, עם הראש, חמש, שש, שבע. אחת, חמש, אחת, חמש, זריקה, שלוש, חמש, ובאסקט, שלוש, חמש, אחת, חמש, שש, שבע. מחפש! Unbelievable! זריקה, חמש, שבע. תודה רבה חברים, תודה שבחרתם את דיובי. דיובי בשבוע הבא, יום שלישי יהיה אלץ, את יכולה לקבל אותו יותר.